בסוף שבוע, בערך בזמן של הפסטיבל, ביוני, מגיעים לכאן קרוב ל-3,000 אנשים, ואחר כך אנשי טאלין תפסו את היוזמה, בסך הכל היו מעל 30,000. באוגוסט 89 הייתה שרשרת בלטית, כאשר 2 מיליון אנשים עמדו מטאלין לריגה ומריגה עד וילנה, 660 קילומטר, 2 מיליון אנשים החזיקו ידיים. רבע שעה, מ-7 עד 7:15. וואו. למה בשעה הזאת, בתאריך 23 לאוגוסט? כי זה היה בדיוק 50 שנה מאז חתימת ההסכם מולוטוב ריבנטרופ, שאתמול הזכרתי שהיה שם המסמך של החלוקה של האזורים. פנים ברית המועצות, וכמובן... בשביל לארח את האורחים מכל מיני מדינות, אז עדיף כאן מאשר במקומות אחרים, וגם מבחינת התשתיות. וזה למעשה עזר מאוד לתשתיות של העיר, טוב, גם פיתוח של הכפר האולימפי. את הדרך לעצמו. זה לא רעיון טוב. מ-1943, בזמן המלחמה הוא עלה לתפקיד, עד 1993. ב-7 בספטמבר 1893, והם כולם טבעו, 165 או 168, לא זוכר בדיוק, מלאכים ואנשי הצוות. לזכרם בונים פסל, לא בצורה של בת הים, בצורה של מלאכית שמחזיקה צלב, והיא מסתכלת לכיוון הים, למקום ששם קרה האסון. פסל זה כמו חרטום של האונייה, והצלעים האלה זה כמו עגלים שנשפכים לצדדים. למה היא לא הצילה אותם? אה? הייתי עם שני ראשים, שמן של רוסה הצארית. ואנחנו החלפנו כמה בתי מלון לקבוצות שלנו, כי לשם התחילו להגיע הפינים. כן, סוג התיירות שהם באים לכאן לשתות, כי זול להם, וזה ממש לא נעים, זה גם רעש, וזה גם יכול להיות, אני לא רוצה להיכנס לפרטי פרטים, הרבה דברים לא נעימים לעין של תייר מתורבת. Да.
אז הוא לקח את המעשיות עם אסטוניות וחיבר אותם והפך אותם ליסוד לתרבות אסטונית. עניין הקהילה, עניין בית הספר, נגמר 1921. הייתה 4,500 יהודים, אבל מפה היו את העלייה הראשונה הייתה בשנות 30, ופה היו קיבוץ הכשרה, ופה היו נציגי של קרן היסוד וקרן קיימת לישראל, יש פה איזה תעודה. השבת נכנס עכשיו 21-25, 9:30 בערך, כן? אבל יוצא ב-23:11. זה טוב, זה באותו יום, אבל היה כמה שבועות ששבת יוצא ביום ראשון. אסטוניה נתנה ליהודים אוטונומיה תרבותית ב-1926, ובאולם היו פגישות עם חיים נחמן ביאליק היה פה ב-1932, וזאב ז'בוטינסקי פגש פה עם ביתריסטים, ביתר היה, כן, זה היה במאי 1939, מקומוניסטים, ומיד סגרו כל בתי ספר בטאלין, בטארטו, טארטו זה שנייה בגודלה, בטארטו, בוולגה, כל בתי ספר, חוץ מזה בסוף אוגוסט 1940, סברו כל הארגונים שהיו פה, 32, היה מכבי, היו ספורטאים טובים, והיה ויצו והכל, השומר הצעיר, ביתר. אסטוניה שלחו לסיביריה 430 יהודים. כל הבעלי עסקים ברחוב הראשי בעיר העתיקה, כן? היו 19 חנויות של יהודים, מפוארות כמובן. חוץ מזה היו פה הרבה המון עסקים בבעלות. הנאצים הגיעו לטאלין, יותר מאוחר מליטא, מבלארוס, הם הגיעו לטאלין בסוף אוגוסט, ערך 1941, ב-28 לאוגוסט. ומי שברח ביום האחרון, כמובן שטבעו את האוניות, ספינות. אבל מאסטוניה הלכו לרוסיה, לברית המועצות לשעבר, 3,100 יהודים. השיתוף פעולה מאסטונים היה מיום הראשון עד יום האחרון. בכל הערים, בפרנו, בוויליאנדי, בטארטו, פה 20 מחנות עבודה, והביאו 10,000 יהודים מגטאות וילנו וקובנו. כל הבתי כנסת בטאלין, בית כנסת הגדול, נמצא מ-1885, מתי שבנו אותו, בטאלין גרו כבר 700 יהודים, את הקנטוניסטים שהביאו כאן בהתחלת מאה ה-19. שימו לב מה קורה מסביב, אסטוניה היא מאוד מתפתחת מבחינה אייטק, מהרבה מאוד בחינות, זו מדינה מאוד קטנה, אפשר להגיד גם קטנה וחכמה, דיגיטלית. יש פה תחבורה ציבורית בחינם, משקיעים פה הרבה מאוד כספים, גם ליזמים פרטיים וגם ממדינות האיחוד. ארבע וחצי אלף היו. אבל מה שחשוב להגיד, הביאו לפה יהודים מרכבות ממקומות אחרים, באירופה. זה אומר מצרפת, זה אומר מפולין. היו רכבות שהגיעו הנה, ופה היו... אפילו מגרמניה. בשביל המחנות העבודה פה, וגם... אישה, אבא, לבית המורשת. זה, חתכו את הקטע.
יצא אחר, לא איזה שנה. עכשיו אנחנו מספיק שאו שכן או שכן. אז היה שחרור מהנאצים, היום זה כיבוש. כן, זאת אומרת, מבחינתם זה ההתחלה של הכיבוש השני. אופרה, תלמין. חלב היה לוחם אסטוני והוא נלחם נגד הכובשים. זה נאמן, נאמן אבל במובן דתי. כאשר אלה היו באים וגובים את המיסים, היו אונסים נשים, והאוכלוסייה הייתה מאוד סובלת, וזה מסתיים אך ורק בתחילת מאה ה-16, כאשר רוסים בסופו של דבר הצליחו להשתחרר מהעול של המונגול הטטרים. וכאשר זה קרה, הם התחילו, לא בכל מקום, אבל בחלק מהמקומות, הם שמו את הסהר בחלק התחתון של הצלב כסמל של כך שדת רוסית דרכה על הדת המוסלמית. יוסי, מה זה דרגו את החזיתות של הרבה מאוד בניינים, מאוד אופייניים, ויש צפרדעים. שוב פעם. אם לא כתוב, אי אפשר לדעת. החלונות... מה
הנה עכשיו שהם אלה שלא היו חני פה היינו Thank you.